Bonjour à tous, amis de KKL JNF. Voici notre retransmission hebdomadaire des informations d'Arutz 2, un magazine spécialement édité pour vous et qui vous est présenté depuis les studios de Arutz 2, la principale chaîne d'information en Israël. Ce magazine a sélectionné à votre intention les sujets importants, intéressants et émouvants qui ont constitué l'actualité israélienne cette semaine. Bonne journée. Yitzhak Navon a été inhumé cet après-midi dans la terre de Jérusalem. Cette terre qu'il aimait tellement et qui a fait partie intégrante de son identité pendant 94 ans. Notre président à tous, qui était le père du public, mais aussi celui plus personnel d'Erez et Nahama. האבא הפרטי שלי לא החמיץ אספת הורים, גם כשהוא היה נשיא וגם כשהוא היה שר חינוך. ואתם יכולים לדמיין את הרגע הזה שיושב לו שר חינוך מול מורה ושומע שהתלמידה נעמה לא הכי מצטיינת בכיתה. לפני לילות אחדים, כשעוד יכולת, ביקשתי ממך להרים את ידך במידה ואתה עדיין מזהה אותי. אבא, לעולם לא אשכח כמה גבוה התרוממה ידך. Les présidents de l'État qui ont prononcé l'oraison d'Yitzhak Navon ont parlé de l'homme qui marchait avec le peuple, et déjà sur sa tombe fraîche, on pouvait sentir la nostalgie. נזכרתי יצחק, איך אמרת לי תמיד בחיוך, שעבורכם הסמכתתים, משפחת ריבלין, הם עולים חדשים. לידך, אוהב ישראל ואוהב האדם, הייתה זו גאווה גדולה להיות עולה חדש. כל חייך היית כעולה לרגל לפסגותיה של ירושלים, לעמקיה של ישראל. שם נאבקנו, שם חלמנו על ציון של צדק, על ציון של שלום. אחי הטוב, אני כבר אחוז געגועים. Quant au Premier ministre, il a souhaité souligner la noblesse séfarade d'Yitzhak Navon. שמעתי, נדמה לי שמישהו דיבר עליו כעל לורד אנגלי. אבל לי הוא דווקא הזכיר מושג שלמדתי מאבי. הידלגו. אציל ספרדי. Il y a 20 ans, quand Yitzhak Navon avait 74 ans, on lui a fait rencontrer la femme qui vivrait à ses côtés jusqu'à son dernier jour. יצחק יקירי, תודה. תודה על זוגיות מופלאה של אהבה, כבוד הדדי, הערכה ועידוד. הוקסמתי מהשילוב הנדיר של אצילות ועממיות. Comme Jérusalem, sa pièce Bustan Sfaradi, Jardin séfarade, qui a été jouée plus de 2000 fois à ce jour, faisait partie intégrante de son identité. יצחק מאוד אהב לשאול שאלות, לדעת מי אבא שלך ומי אמא שלך ואיפה הם נולדו ומה הם עושים וזה וזה. ותוך כדי זה, כשהוא קלט שאני בעצם בבית, דיברתי עד גיל 14 לדינו, אז מיד כל החומות נפלו. Yitzhak Navon, fils de la génération des géants de l'État d'Israël, que nous voyons tous disparaître peu à peu. Yitzhak Navon, de mémoire bénie. Voici à quoi ressemblait la ville d'Ashkelon ce matin, l'avenue Rabin à Ashkelon. Jusqu'à 9h du matin, on l'appelait encore une rue. Des bancs se sont décrochés du sol, des voitures ont sombré, des tracteurs ont été mobilisés pour aider à secourir les passants. En une heure seulement, une quantité énorme de pluie est tombée. Plus de 90 mm et plus de 110 mm en tout. Ashkelon a été inondée. מוקד שלום ענבל, אנחנו רוצים לדווח על הצפה נוראית ברחוב אלי כהן. אני מאמינה שאני לא הראשונה שאני מתקשרת. לא, הרבה מקומות בעיר מוצפים כרגע, זה בטיפול, הכל נמצא בטיפול. שהחנות שלנו לא תצוף שם. En quelques minutes, des centaines de maisons ont été inondées. Voici à quoi ressemble le moment où la maison d'Adir et d'Olev a aussi été inondée. זה יעלה לנו עד לפה, הכל הלך פה, הכל הלך פה, הכל ילך פה. מתוך שינה התעוררנו וכל המים, פשוט התחיל לטפטף לנו מים, אני חשבתי שזה המזגן מטפטף, עד שהתפוצץ לנו זכוכית, כל החלון התפוצץ, ואז הכל, בבום, הכל נכנס בבום במים. ירדנו למטה, המים הגיעו עד לכאן, ולאט לאט הם הגיעו,
כמו בסרט בטיטניק. התחלתי להתפלל בצעקות, שרק שיעזור לנו שרק נצטרך לצאת מהבית. התקשרתי 100 ואני צועקת, תבואו תעזרו לי, תבואו תראו מה יש כאן, בואו תחלצי אותי, אני לא יכולה. Des jeunes d'une vingtaine d'années qui pendant des mois ont préparé leur mariage, censé avoir lieu dans 2 semaines. שבוע הבא אתה רואה הכנות לחינה, והכל הלך שם, למטה. תראה את הסמלה. זה הסמלה. סמלה, והנה כל הדברים. Ils vont maintenant devoir réparer tout ce qui a été abîmé. Plusieurs routes se sont effondrées. La ville a été fermée à la circulation. Plusieurs conducteurs ont été pris dans l'inondation et coincés dans leur voiture. במשך כל השעות האחרונות לוחמי כיבוי אש יחד עם צוותים של מגן דוד אדום עוברים בית בית, צורקים את הכביש הזה, מה שנראה פעם כמו כביש ועכשיו יותר כמו נהר, ועכשיו אנחנו עוברים יחד איתם לתוך הבתים ומחלצים החוצה אנשים שהיו לכודים שעות ארוכות ללא אפשרות לצאת החוצה. הרחוב הזה נהפך לוונציה קטנה. הבעיה שאנחנו לא יכולים לצאת, לא יכולנו לצאת, לא לקנות, לא חלב, לא לחם, הכל היה מים. כל שנה אומרים שהם יחליפו פה צינורות חדשים ויעשו יותר משאבות וזה. אנחנו כבר גרים פה 20 שנה, וזה חוזר וחוזר וחוזר. Les pompiers ont été mobilisés et ont dû naviguer de rue en rue. De cette maison inondée, ils ont fait sortir un bébé avec sa grand-mère Myriam. לא האמנתי שזה יקרה לי ככה, שכל הבית הצפה בכמות כזאת, פשוט הלך לי הבית. פחדתי שהם לא יעלו עד שאני אגיע עד אליי ואני לא יודעת לשחוק גם ככה. כשהגענו לגזרה, גם עם כל הרחוב, המים היו פשוט הגיעו כמעט עד בית החזה. מגיע הביתה, פותח את הדלת, נחשול של מים זורם החוצה. הרחוב הזה ידוע בבעיה של הניקוז שלו, ואנחנו פנינו עשרות פעמים לעירייה והם לא מטפלים בזה. הם פשוט לא מטפלים. יותר מ-92 מילימטר בשעה. L'hôpital Barzilai de la ville a aussi été inondé et une partie des activités du centre médical ont été complètement interrompues. Par exemple, la salle des urgences. Mais il y avait également des gens qui ont profité de la situation pour s'amuser. ראיתי מזרן מהבית, ניפחתי אותו, ראינו את מה שיש בחוץ, אמרנו בוא נתענג, אי אפשר ללכת לים עכשיו, בוא נהיה פה, חזרנו לשכונה, ויש לנו ים בשכונה. 2 semaines après les fortes pluies qui ont inondé le Sharon, les dégâts ont atteint la ville méridionale d'Ashkelon. Contrairement au Sharon, où la situation restait telle quelle pendant 2 jours, ici dès l'après-midi la ville a repris une routine presque totale. Mais là aussi une organisation en amont de l'autorité locale aurait pu prévenir ou du moins réduire les dégâts causés. Alors que s'élèvent des voix appelant à boycotter Israël et des critiques à l'égard de la politique de Jérusalem et des opérations de Tzahal, Chaim Saban attire à Beverly Hills la crème hollywoodienne d'hier et d'aujourd'hui pour la soirée de gala annuelle de l'organisation FIDF des Amis de Tzahal. All that matters is that you join us in supporting the young men and women in uniform. Ici, l'armée israélienne reçoit un soutien à travers des chansons, des sourires, des embrassades et des chèques. $31 million בערב אחד בשביל החיילים, זה לא רע. Jen Simmons de Kiss, qui a coutume de jouer le démon, est redevenu Chaim Vitz de Haïfa pour un soir. נולדתי בחיפה, והשם שלי בעברית חיים. But in America there is no. Jason Alexander est monté sur une chaise et a surpris le public. Et la star de la soirée, Enrico Macias, a chanté sur Jérusalem. Mais ce n'est pas seulement l'amour pour Tzahal, Israël ou même Chaim Saban et son épouse Cheryl qui ont mobilisé les stars. L'appel au boycott d'Israël était l'un des sujets principaux évoqués ici. I don't understand boycotting entertainers. You know, it's a free country, it's a free world, and it should remain that. And I'm not afraid. Et le statut de Ran Baratz, le candidat au poste de directeur de l'information de Netanyahou, a énervé ici plus d'une personne. במילים להתקיף את בעלת הברית החזקה ביותר שלנו, אין לזה שום יתרון. דברים שרואים משם לא רואים מכאן, לא רואים מכאן. דברים שרואים משם לא רואים מכאן, לא רואים מכאן. המופע הזה זה לא אנשים עומדים על פחים ודופקים, זה מאוד חדש מה שאנחנו עושים פה.
מתעסקים עם המוזיקה שלי, זה מחמיא, זה... ברור היה לי שזה יילקח אני מבקש לא להפריע עכשיו. תודה רבה. Les puissants coups de tonnerre entendus hier au cours de la répétition à Jaffa ne venaient pas des célèbres tambours en fer de Meyumana. Matti Caspi, qui les accompagnait au fil de leur travail, a déclenché une tempête d'émotions chez la danseuse Ruth Aaron lorsqu'elle a chanté devant lui pour la première fois. פעם ראשונה כשאת עומדת ככה חשופה ושרה מולה. לא, זה כאילו פאקינג מתי. דוגרי, אני יוריד את הפסון ואת כל הזה. לקחת את ידי בידך ואמרת לי בואי נרד אל הגן. מה הוא אמר? המפגש הראשון שלו איתנו, אנחנו עם כל האנרגיה המיומנאית, מתחיל לצפף, להשתולל שם וזה, מסיימים שתיקה. אנחנו כזה מסתכלים אחד לשני, לא יודעים כאילו איך להגיב לדבר הזה. זאת אומרת, מחאתי כף, אהבתי את זה מאוד. Les célèbres coups de tambour de Mayumana sont certes présents dans le spectacle Malabi, mais par petites touches. Les chansons de Matti Caspi sont au centre de toute cette histoire. Combinaison surprenante, les classiques de Caspi jouissent d'une interprétation différente de tout ce qu'il a jamais entendu. היו שירים שנגיד דיברנו עם מתי, הוא אמר אין סיכוי. עבדתי עם זמרים מקצועיים, אמר לי על שני הדברים, אין סיכוי שתצליחו. מה? אני אשתגע. אני אשתגע כשתאמר שלום, אני לא מבינה איך הגעתי עד הלום. תרצו ללכת זה יהיה גיהנום שם, כאשר תמינה וזה יהיה סוף העולם. זה לבוש חדש לחלוטין, עם תבלין חדש לחלוטין, שהוא טעים, וזה נראה טוב, וזה נשמע נהדר. דברים שרואים משם, לא רואים מכאן. Mesdames et messieurs, merci de nous avoir suivis pour cette édition hebdomadaire des informations d'Arutz 2, préparée à l'intention des amis du KKL-JNF. Si vous souhaitez visualiser des reportages supplémentaires ou recevoir des mises à jour, vous êtes cordialement invités à vous connecter sur le site internet de Reshet ou Mako. À la semaine prochaine, de nouveau sur cet écran. Au revoir et à bientôt.